Meshane Makom, Meshane Mazal. Celui qui change d'endroit, il change son destin. Et encore plus lorsqu'il fait l'Aliyah en Eretz Israël. Imaginez, dans quelques mois, vous êtes ici, à Ashkelon. Vous aimez la mer? C'est l'endroit idéal pour s'installer. Pour les jeunes familles, pour les gens qui ont des enfants, c'est ici, sur Ashkelon. קודם כל אני רוצה לומר לכל היהודים שנמצאים בצרפת, נשמח מאוד לראות אתכם מגיעים לכאן, לארץ האבות. אני יכול לומר לכם מהניסיון, ממה שמדינת ישראל, מה שמשרד החינוך עושה פה, באמת אתם יכולים להיות רגועים, שקטים, כי באמת יקבלו אתכם בזרועות פתוחות ותבואו, מחכים לכם ורוצים לראות אתכם פה ותחזרו למקורות. אז ברוכים הבאים. זאת אומרת, עושים פה, נותנים פה המון אווירה של קודש, קבלת שבת, יש פה הרב בית הספר מדבר, יש חידה לשבת, לתת את הצד התורני של בית הספר, אבל באהבה.